שיגיון לדוד אשר שר לאדוני על דברי חוש בן ימיני. אדוני אלוהי בך חסיתי, הושיעני מכל רודפי ויצילני. פן יטרוף כאריה נפשי, פורק ואין מציל. אדוני אלוהי אם עשיתי זאת, אם ישעוול בכפיי, אם גמלתי שולמי רע ואכלסה סוררי רקם, ירדוף אויב נפשי וישיג, וירמוס לארץ חיי, וכבודי לעפר ישכן סלע. קומה אדוני באפיך, הנשא בעברות סוררי, ועורה אלי משפט סווית, ועדת לאומים תסובבך, ועליה למרום שובה. אדוני ידין עמים, שופטני אדוני כצדקי וכתומי עלי. יגמור נרע רשעים ותכונן צדיק, ובוחן ליבות וכליות אלוהים צדיק. מגני על אלוהים מושיע ישרי לב, אלוהים שופט צדיק ואל זועם בכל יום. אם לא ישוב חרבו ילטוש, קשתו דרך ויכונניה, ולא הכין כלמוות חיסיו לדולקים יפעל. הנה יחבל אוון והרע עמל, וילד שקר בור קרא ויחפרהו, ויפול בשחת יפעל. ישוב עמלו בראשו, ועל קודקודו חמסו ירד. אודה אדוני כצדקו, וזמרה שם אדוני עליון.